למה לא כל יום שבת וגם לילה ראשון בלי אימא, דרך הטבק, בסיירת שקד, טיול בגליל? על כל אלו חתום המלחין והמוסיקאי רפי בן משה, שהלך לעולמו בן 91, מי שגם, אם אתם זוכרים, השחקנית עדנה פלידל, היא הייתה רעייתו. נאמר עכשיו שלום למי שחיבר את דרך הטבק, סיפורו של המוסיקאי רפי בן משה. מי שכתב ותחקר הוא האיש חוקר הזמר העברי שעומד מאחורי המיזם דודיפדיה. שלום דודי פטיבר. שלום לטיב, מה שלומך? אז אנחנו שומעים את הצלילים הללו שכולנו כבר מכירים, זה הביצוע של חני נחמיאס, הוא חתום על הרבה הרבה מאוד שירים, הרבה מאוד קלאסיקות, מי שהם עוד מימי ההגנה, בהמשך כמובן תיאטרון, מוסיקה, היה איש אשכולות בכל התחומים התרבותיים הללו. כן, מה שנקרא מולטי טלנט. רפי בן משה באמת היה מוזיקאי שליווה את הפסקול הישראלי עוד מימי, בעצם מתחילתו, תחילתה של מדינת ישראל, ולמעשה הוא תרם הרבה הרבה מאוד לתחום המוזיקה הפופולרית, גם הפופ, גם הפולק, דרך הטבק, זה אחד משירי הפולק הראשונים בישראל, והוא גם אחראי לקריירות של כל כך הרבה אומנים, כאחד המנטורים של הלהקות הצבאיות. היו אז כמה מנטורים של להקות צבאיות, שאול ביבר, רוזנבלום ורפי בן משה. הוא היה המנהל המוזיקלי של להקת גייסות השריון, ואז גם עבד עם להקת פיקוד דרום. אגב, גייסות השריון, שיר שהוא כתב לאבי טולדנו, שהוא גם גילה אותו, כאילו הכניס אותו ללהקה, היה שלא לאהוב אותך, שזה היה להיט, אתה יודע, ענק. שאגב, אני זוכר פעם רעיון עם אבי טולדנה, שהוא סיפר באמת כיצד הוא הכניס אותו ללהקה. דודי, בוא נזכיר שיורי בן דוד, יושב ראש אקום, הוא בן דודו. והוא אומר היום כך, צר לי על לכתו, רפי היה אבא של הלהקות הצבאיות, כתב כמה שירים שישארו אחריו. רפי היה בן דור הפלמה, חקלאי ביסודו, למד בבית ספר חקלאי מקווה ישראל. בדור הזה, זה היה מותרות ללמוד מוזיקה. אבל בכל זאת, ההורים שלחו אותו ללמוד לנגן, היה אקורדיוניסט. ועד מהרה התגרלה הכישרון שלו כמלחין, באחרונה גם זכה בפרס מפעל חיים מטעם אמי, זה היה ממש לא מזמן שהוא קיבל את הפרס. כן, לפני חודש, אני זוכר שלטקס הוא הגיע בכיסא גלגלים כבר, ועדיין היה חייכן וצלול, וזה היה מרגש לראות אותו עומד על הבמה, כאילו ניצב על הבמה, ומקבל את הפרס הזה, את ההוקרה ואת ההכרה הזאת על פועלו באמת באמת חשוב, ופורץ דרך במוזיקה הישראלית. אתה רבות עושה באמת את, את הארכיון הזה שלך, שבו אתה מראיין ושומר על את הדברים החשובים על אותם אומנים ותיקים, כמו שאמרנו, כבר היה בן 91. הוא גם היה באותה רשימה של, אומנים שאולי לעתים אנחנו יכולים לומר קצת שכחו אותו, או שבמקרה שלו זה לא היה כך? תראה, אני חושב שרפי בן משה לא הגיע למצב של מצוקה וכל זה. אני זוכר שכשפגשתי אותו, זה היה בערך ב-2014, בפעם הראשונה, מעבר לעובדה שפגשתי אדם מקסים, לבבי וחייכן, אני זוכר שאחרי שפרסמתי תמונה איתו, פתאום אני מקבל מכל מיני אומנים מוכרים שהוא עבד איתם, לא משנה מי, מה, לא ידענו שהוא חי, כאילו, אתה מבין? לא ידעו שהוא בתודעה, כאילו, ידעו מי הוא ומכירים אבל בכלל משקל, לא זכרו שהוא עדיין בסביבה, כמו שאומרים. נכון, כי הוא כבר פרש קצת מהתחום, אבל עשו לו בשנים האחרונות כל כך הרבה מחברות, גם באוניברסיטת בר אילן, בכנס מי אני שיר ישראלי, גם אמי, גם אקום, זה כאילו נתנו לו את הערכה ונתנו לו את הכבוד בחייו, שזה מה שחשוב, ואני משער שזה עשה לו ממש טוב על הלב בשנים האחרונות. אז הנה, כמו שאתה אומר, בשנים האחרונות ככה בכל זאת את, את הטוב על הלב שעשו לו, אבל עכשיו הוא כבר לא אימנו ליבון אדם, רפי בן משה, בן 91. דודי פטימר, מי שגם פגש אותו, גם כתב את סיפרו, וממשיך לתעד את המוסיקה הישראלית, את היוצרים הוותיקים, תחת הכותרת דודיפדיה, על המחקר הנפלא הזה שלך, אנחנו תמיד, כתמיד אומרים לך שוב תודה, ותמשיך בפועלך החשוב הזה. תודה דודי. תודה לך נתיב, תודה רבה.